יצחק, מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בזמן הקורונה? אני חושב שהיא תפקדה כמו שצריך. אתה חושב שזה נכון היה לזמן את בנימין נתניהו לבית המשפט? כן, לדעתי כל אזרח, כולל ראש ממשלה, אם הוא עשה איזושהי עבירה, צריך לעמוד בפני בית משפט. מי אתה חושב יותר יותר בהסכם בין כחול לבן לליכוד? אני חושב שגנץ ויתר יותר קצת, אבל לטובת מטרות טובות. מה אתה חושב על ההחלטה של ימינה ללכת לאופוזיציה? היא דרשה לדעתי יותר מדי, וכשלא קיבלה, הלכה לאופוזיציה. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בתוכה? לדעתי ממשלה גדולה עם כמה תפקידים הזויים. אם היית יכול לפנות לאיזשהו שר, למי היית פונה ומה היית אומר לו? הייתי פונה ישר לגנץ. הייתי אומר לו שהוא היה צריך לעשות מאמץ גדול לבנות ממשלה קטנה יותר, כדי שיתשמש לפחות שתהיה מטרה טובה לציבור, דוגמה טובה לציבור. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? גנץ. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? חבל מאוד, עצוב. ביבי למעשה בגד בהם. האם לדעתך נתניהו אתמול היה צריך להתייצב למשפט? לפי כל מה שהמשפטנים אומרים הוא לא היה חייב. אבל כנראה שנתניהו יוצא מהכלל. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בימי הקורונה? 100%. יחסית לעולם, אפשר להשוות את זה עם מה שקרה בעולם, ולהתגאות בעצמנו. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? הזוי, ממש הזוי. גדול מדי, מנופח מדי. אין כל סיבה להוציא כל כך הרבה כסף על דבר כזה. שאלה אחרונה לסיום. אם אתה יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה, מי זה היה? שר המשפטים. מה היית אומר לו? שינער את כל מערכת המשפט, את הפרקליטות ואת הכל. כי מרוב כל הצעקות הגיע הזמן לתאר את זה. לפתוח את הכל, שהכל יהיה גלוי, בלי חסינויות למיניהם ובלי צווי איסור פרסום. שנדע בדיוק את האמת, כי כל אחד אומר משהו וחצי מהדברים מוסתרים מאיתנו. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? נתניהו, בוודאי שנתניהו, הוא ויתר לטירון, מה הוא מבין? הוא גם, יש לו גם כן הרבה ניסיון של כישלונות. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? תמיד הם עשו מעשים טיפשים, גם כשבקושי זכו בארבע מנדטים, והפילו למעשה את שלטון הליכוד. האם נתניהו היה צריך להתייצב אתמול למשפט לדעתך? בוודאי, בראש כל חוצות הייתי מצפה אתמול שכל מדינה תצא להכריז, להחריב את שלטון הפרקליטות והתביעות. נעבור למשבר הקורונה. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה? בסדר גמור, יחסית לכל העולם, גם תאריך זה נפל כל העולם, וברוך השם תאריך זה איך אנחנו נחלנו כזאת הצלחה. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? זה אילוצים. זה אילוצים. בוודאי שנתניהו היה מעדיף שהממשלה תהיה הרבה יותר מצומצמת. זה מה שיש. שאלה אחרונה לסיום. האם אתה יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה? מי זה היה? שר האוצר. למה? אני אדם שמאמין בו מאוד. מה היית אומר לו? הייתי מאחל לו הצלחה, לך בכוחך הזה והושע את ישראל. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? ביבי עדיף. מיקרופון קרוב. ביבי עדיף.
כי אין כמו ביבי בישראל, אבל תודה לאל שהם הסכימו יחד, שיצליחו, שיהיה טוב לכל עם ישראל. מה את חושבת על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? לא טוב. לא טוב. אני רוצה שהם יהיו עם ביבי. האם נתניהו אתמול היה צריך להתייצב במשפט לפי דעתך? מה הוא? האם אתמול נתניהו היה צריך להתייצב במשפט? אני מקווה שכן, בעזרת השם. על אתמול? לא, לא היה צריך את זה, אבל שיצליח במשפט. מה את חושבת על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? זה מוגזם, אבל מי אנחנו שיכולים לדבר? האם את יכולה לדבר ישירות עם אחד השרים? עם מי זה היה? לא, לא. שאלה אחרונה לסיום. מה? מה את חושבת על תפקוד הממשלה בימי הקורונה? אני חושבת שהם תפקדו 100%. 100%. בעיקר, איך קוראים לו? סימן טוב. לא, לא, הדתי הזה, נו. ליצמן. לא ליצמן. זה שהיו צריכים להיות איתם. לא, היה שר הביטחון, נו. בנט היה 1,000,000% בסדר. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? בהסכם מי שיותר ויתר נראה לי שגנץ. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? החלטה, מה שנקרא, ביבי בעט אותם. בעט אותם בלשון הכדורגל, נתן איזה בולה, משהו. האם נתניהו צריך להתייצב לדעתך לתחילת המשפט ביום ראשון, מה שהיה? צריך, בטח שהוא צריך. נעבור למשבר הקורונה. כן. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה? התפקוד הממשלה, אפשר להגיד 60% בסדר. המזל שלנו שהם סגרו את המדינה, זה מה שהועיל. הועיל בהרבה. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים? מה זה מופרז, מופרז, באמת מופרז. באמת שזה מופרז. בעוד בימים כאלה שאין כל משרד, זה המון כסף, קיצור עוד מיליארד נכנס, יוצא יותר נכון. אם היית יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה, עם מי היית רוצה לדבר? הייתי רוצה לדבר עם גנץ. עם מי? עם גנץ. עם גנץ, מה היית אומר לו? הוא אומר לו שהוא חושב לטובת המדינה. חשב ובהרבה, ולמרות ההשפלות שהוא מקבל גם מימין וגם משמאל, אבל גנץ חשב נכון למען המדינה, והוא הכי אמיתי שהוא יכול להיות. באמת אמיתי, אמיתי. לא בחר בכיסא, הכיסא בחר אותו. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? גנץ. תשובה קצרה. אין בעיה. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? כל מי שבאופוזיציה לממשלה הרעה הזאת הוא בעיניי טוב. האם נתניהו היה צריך להתייצב אתמול למשפט לדעתך? איזה שאלה. בוודאי. אבל לא ככה כמו שהוא התייצב. הוא התייצב מול שופטים במקום בהכנעה ובניסיון להגן על עצמו בבית המשפט כמו שכל אדם צריך לעשות. הוא ניסה לטרפד את מערכת המשפט כמו שהוא עושה כבר חודשים ארוכים. משבר הקורונה, מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בימים אלה? בימים אלה זה בסדר, אבל בהתחלה במקום להיעזר, א', בתוכניות שהיו קיימות, ב', בקופות החולים
שהן מכירות את האזרחים יותר טוב מכל גורם רפואי אחר, לא התחשבו בהם, המציאו את הגלגל מחדש. דבר שני, בדיעבד, אני לא יודע מה הייתי אומר בהתחלה, אבל בדיעבד הייתה פאניקה מיותרת. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? נו, מה אפשר לחשוב? שהם מושקים אותנו. והם מתעניינים בעצמם ולא בנו. אם היית יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה, מי זה היה? אם הייתי יכול לדבר ישירות, הייתי אומר, שני אנשים אפילו, הייתי אומר לגנץ, אמנם לא בחרתי בך, אבל אתה בגדת בבוחרים שלך, והייתי אומר לאמיר פרץ שכן בחרתי בו, שגם הוא בגד בבוחרים שלו. דעתך יותר בהסכים, נתניהו או גנץ? לפי דעתי, שניהם לא מתאימים. רק בגלל מה שקורה כרגע, שהממשלה לא מתפקדת וגוזלים את הכסף של העם. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? לפי דעתי, האחדות זה טוב, אבל שיהיה מנהיג כמו שצריך. האם לדעתך אתמול נתניהו צריך להתייצב למשפט? איך? אתמול נתניהו צריך להתייצב למשפט שלו לפי דעתך? לא. לא היה צריך? לא. למה לא? כי אני לא מאמין כבר. העם סובל, יושב בשקט. כל העסקים פתחו אבל לא קיבלו אגורה אחת. כל הכסף הולך לכיסים שלהם. ואני בטוח, אם היו מאשימים אותי במה שהאשימו את ביבי, מזמן הייתי מקבל 7 או 8 שנים. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בימי הקורונה? לפי דעתי היא תפקידה יפה, מנעה את ההתפשטות של המחלה. הם פעלו נכון. אם לא, לא היינו גומרים. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? זה מכה לאזרחים. התוצאה שאתם תראו את הכל עולה. אין כסף. אם היית יכול לדבר עם אחד השרים בממשלה, מי זה היה? אני חושב עם אשכנזי. מה היית אומר לו? מה? מה היית אומר לו? אני הייתי אומר לו דברים יפים, אבל כרגע אני לא יכול להגיד לך מה הייתי אומר לו. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? לא, אתה יכול לחזור על השאלה? מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? גנץ. למה גנץ? למה גנץ? השתכנע, הוא בא עם זה. וכי נתניהו יודע איך לסובב אותו. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? מה? מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? מצוין. עוד פעם? מצוין. לדעתך, האם נתניהו צריך להתייצב לדעתך לתחילת המשפט ביום ראשון? ביום... אתה מדבר על היום... מה שהיה אתמול, כן. נו. הוא היה צריך להתייצב לדעתך? ודאי שהיה צריך להתייצב. נעבור למשבר הקורונה. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בימים אלה? מצוין. אם אני מסתכל על כל העולם, אנחנו במצב טוב מאוד. עשו את זה בזמן הנכון, עשו את זה. למרות שבאותו זמן שאני יודע שהטיסות נגמרות, אז אמרו, לא, למה ישראל הראשונה, אבל היה בסדר גמור. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? גודל הממשלה יותר מדי גדולה, בזבוז משווע,
אנשים אין להם מה לאכול והם מבזבזים על ימין, על ימין ועל שמאל, וכל אחד גם לשכה וגם עוזב וגם רכבים, זה המון כסף. אם היית יכול לדבר עם אחד הסירים בממשלה, אם היית רוצה לדבר, אם היית מבקש משהו, מה היית מבקש שיעשו? אתה יכול לחזור על השאלה? אם היית יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה, עם מי זה היה? הייתי עם קץ, שישחרר לאנשים שצריכים. הוא כרגע קץ שר האוצר.